אני רוצה, מתכבד להזמין את פרופסור ג'וני גרשוני, מרצה הקורסים וירוס, מרצה הקורס וירוסים, איך מנצחים אותם, מרצאתו אבולוציה של המוק. התבקשתי באיזשהו אופן לנסות לספר קצת על החוויה של הכנת מוק. א', כיף לי לראות את הצוות, אז כי בלי הצוות זה לא היה, זה אנחנו גם נפגשנו מורים לפני כמה זמן והגענו למסקנה שזה בוודאי מסקנה שהיא קבילה לכולנו. אז אני רוצה לומר שמצד המורה שמכין את המוק, זה ברור שאחד הדברים שעקרוני וחשוב זה שצריך להיות איזשהו קונספט מאחורי המוק, לא סתם להעביר תכנים ומיומניות, ושרצוי שתהיה גם מוטיבציה, איזשהו סיפור אישי, רצון אישי, כי על אף העובדה שהזהירו אותנו, לא דייקו, זה לא הרבה עבודה, זה המון עבודה. ועם רוב המורים שדיברתי איתם, מסתבר שלו היו מבינים עד כמה, אז רובנו היינו אומרים, יש לנו מחקר, יש לנו הוראה, ולא כדאי להיכנס לזה. עכשיו, הסיפור של המוק שלי, הוא נובע מכך שבצ'ק פוינט פנו אליי לפני כמה שנים, ואמרו לי, תראה, אני חוקר וירוסים, ביולוגים. אז הם אמרו, תראה, צ'ק פוינט אתם מכירים, זו חברה שמתעסק בסייבר סקיוריטי, והם שאלו אותי, תגיד, אתה מוכן לספר לנו קצת מה זה באמת וירוס? אז אני אמרתי, בשביל מה? אז הם אמרו שאם אנחנו נבין קצת מנגנונים ואיך גוף האדם מתמודד עם נגיפים, ייתכן ואנחנו נוכל להשליך את הדברים האלה ובאיזשהו מקום להגיע ליישומים חדשים. אז אני אמרתי, אם אתם רוצים שיעור שהוא יהיה מרתק ויחזיק אתכם בקצה הכיסא במהלך שעה, אני יכול לתת, וזה יהיה לחלוטין חסר כל תועלת. כי אני אספר לכם מטאפורות, כל מיני דברים שהסבטים, וכל זה יחד לא יהיה ישים לכלום. אם אתם באמת רוצים להבין, אין ברירה. אנחנו חייבים לעשות סדנה, ולכן אנחנו הקדשנו הרבה זמן, 6 פגישות, כל פגישה 5 שעות, פעם לסירוגים, פעם בשבועיים, והחלק הראשון זה היה המבוא לביולוגיה של התא, אחר כך המבוא לווירולוגיה, ורק אחר כך המבוא לאימונולוגיה. ועם כל המסגרת הזאת, אנחנו בנינו קורס, והחבר'ה ישבו ולמדו כמו שצריך. כל החבר'ה האלה לא היו ביולוגים, אינטליגנטים למדי, אבל בכל אופן לא ביולוגים ממש, ואנחנו באיזשהו מקום התמודדנו עם זה כולנו יחד. עכשיו, כעבור זמן מה, באוניברסיטה, למעשה התחילו לפתח תוכנית, הכלים השלובים אצלנו, שזה למעשה, מבחינתי, איזושהי אוריינות מדעית לאנשים שהם לא מדענים. ואנחנו פיתחנו קורס, שהקורס הזה זה ההתמודדות אדם עם מחלות נגיפיות. זה ניתן אצלנו בקמפוס כבר כמה שנים. ובקורס הזה אני כבר התחלתי להכניס פה אלמנטים דיגיטליים, היה לי הברקוד הזה, וכל התלמידים יוכלו להניף את הטלפונים שלהם, וזה פתח מה שאני קראתי לזה גרשוני קוויז, ואז יכולתי לשאול שאלה בכיתה, הם היו בתוך הטלפון נותנים תשובה, ובו במקום היינו יכולים לראות פאי צ'ארט, תגובות ולנתחיל לנתח דברים. טוב, זה הכל טוב ויפה. פנו אליי יובל ואחרים, רענן במסגרת האוניברסיטה, ואמרו, תראה, הנה, יש לך קורס כזה כבר, אולי אתה יכול לעשות קורס מוק. דיברנו, נפגשנו אצל יובל בחדר, ואני אמרתי, תראו חבר'ה, לי אין בעיה,
כבר לימדתי 30 שנה, פאורפוינט אני יודע להפעיל, ולכן כל עוד מה שאני צריך זה פאורפוינט ולייזר פוינטר, ואנחנו נסתדר. הצוות הסתכלו אליי בפתטיות איומה. הסתכלו ואמרו, נו, הזקן הזה, פוינטר, פאורפוינט, זה לא זה, סמוך על סמוך, יובל מחייך, ואחרים, עיניו, ראיתי אותה קודם, החבר'ה אמרו, אנחנו נבנה את זה יחד, וזה מה שהיה. אוקיי, אנחנו צריכים להבין, אנחנו המורים שבאופן מסורתי מלמדים באוניברסיטה, פאורפוינט, עניינים, וחומר כבד, זה נכון, אז אנחנו צריכים איכשהו להבין שיש כאן מהפכה. והמהפכה הוא מכל המישורים, גם מצדם של התלמידים, המורים, אתם וגם אנחנו. אז אני מתחיל באבולוציה. אז התחלתי את המסלול שלי כמורה עם גיר ולוח ירוק, ואם הגיר היה לבן או צהוב, זה כבר עניין של personal preference, וכך התחלנו. אחר כך אנחנו עברנו לעידן של השקפים ומטול שקפים, פה ושם היו לנו גם שיקופיות ממש, וזה היה באמת breakthrough כזה רציני, כי אנחנו יכולנו איכשהו להשתמש גם בחומרים שקיבלנו אולי מהמוציא לאור של הספר וכן הלאה. עכשיו, לא כולכם אולי זוכרים את השלב הזה. אנחנו עשינו מעבר שמטול שקפים, שעל מטול השקפים היה מסך של מחשב, והיינו יכולים להטיל את התמונה מהמחשב אל הכיתה, ואז יכולנו כבר לראות אנימציות ודברים כאלה. בלי פאורפוינט לא היינו מסתדרים. מודל אונליין זה הקורס גם כן שאנחנו כן מעבירים עם מסך מפוצל, המרצה מניף ידיים והפאורפוינט מתלווה אליו, ובסופו של דבר הגענו למוק. אז אני רוצה לספר לכם באיזשהו מקום ההתייחסות למוק, מה זה נותן, למה ואיך אנחנו מתקדמים עם זה. אז אני אלמד אתכם פרק בפוספוליפידים. כי הרי על מנת שאנחנו נבין מהו המוק ואיכות המוק, אתם צריכים רגע אחד, אין בחינה בסוף, זה בסדר, אבל אתם צריכים באיזשהו מקום להבין למה התרגלתי לפני שנכנסתי לעסק. אז בסדר, הנושא הוא פוספוליפידים. ואז אני אומר לכיתה, שימו לב, יש לכם פה פחמן, יש לכם מים, ואני אוסיף לכם עוד חמצן אחד. הדבר הזה הוא ייתן לי את המולקולה HCOOH, שזה למעשה החומצה הפורמית. ואתם רואים את זה כאן, זה לא ייגמר בשלוש דקות. זה לא ייגמר, אז רגע, אין לי בעיה, אבל לא, עכשיו ברצינות. לא, איך שאתם רוצים, כי מבחינתי אני מכיר את החומר. אבל השאלה אם אתם רוצים ש... לא, לי לא אכפת. אני נותנת לך חלק מהזמן שלי. אוקיי, אין בעיה, אנחנו מתקדמים. תודה. ידעתי שיש פה שיתוף פעולה. טוב, אז ככה יש לי חומצה פורמית, אם אני מחליף את המימן בעוד CH3, קבוצה מיטילית, אני יכול להגיע למה שהחבר'ה קוראים חומץ. ואם אנחנו למעשה מעריכים את השרשרת מהקבוצה הקרבוקסילית COOH, ואני מוסיף הרבה CH2ים כאלה, אני מקבל את החומצה השומנית. הנה אנחנו מגיעים לזה. אם אני לוקח שתי חומצות שומניות ומחדר אותן יחד, ואליהם גם קבוצה של זרחן, הלא הגענו לפוספוליפיד, והדבר הזה הוא למעשה אמפיפטי, הוא קצת הידרופובי וקצת הידרופילי, והוא בסופו של דבר מרכיב את הממברנה, והממברנה זה חלק חשוב בתאים, בערב והבוקר יום אחד. כן? אז למדתם את הפרק פוספוליפידים. עכשיו השאלה היא, אם זו הדרך להוראה אוניברסיטאית וגם בבתי ספר, שיש פאורפוינט ויש פוינטר, אני ויתרתי על הפוינטר, אני פשוט רצתי, אז אנחנו עכשיו נלך ונראה איך הדבר הזה נעשה בעולם המוקים. ולכן אני אמרתי שיש לוח זמנים, זה המוקים. Hi, once again, let's add carbon to water, to H2O. But this time, we'll add a second oxygen as well, which forms a double bond. The new molecule is HCOOH, which is the smallest organic acid called formic acid.
The H is bound to the COOH group, called carboxyl. Acids are generally hydrophilic due to the oxygen atoms. If, however, we replace the H for a CH3, a methyl group, formic acid becomes just a bit more hydrophobic. Methyl groups are hydrophobic. This new acid is called acetic acid, and when it's diluted in water, we call it vinegar and often use it in our salads. Extending the molecule with more and more hydrophobic CH3 groups generates ever-increasing hydrophobic tails linked to the carboxyl COOH acidic group. These molecules are called fatty acids, and when two fatty acids are linked together, we get lipids. Lipids are interesting in that they have long fatty acid hydrophobic tails and a hydrophilic head. The hydrophilic head can be further modified to contain a negatively charged phosphate atom, thus generating phospholipids. Phospholipids are amphipathic in that they have a hydrophilic phosphate-containing head and very hydrophobic tails. When phospholipids interact with water, they arrange themselves so that their polar heads contact the water molecules and their hydrophobic tails shun away from the water. Think about it. The best geometry to satisfy both characteristics is to form a bilayer of lipids. The heads contact the water, while the tails mingle amongst themselves. Such lipid bilayers are the fundamental structure of biological membranes that surround cells. As למעשה, כאשר אנחנו רואים את ההבדל התהומי בין הוראה איכותית, פאורפוינט ופוינטר, ולמעשה התזרים של המוק, ניצול הזמן הוא גם הרבה יותר טוב, כי אנחנו שוקלים כל מילה, יש זרימה, אנחנו לא משתמשים, ויותר חשוב, אפשר לעצור, אפשר להריץ את זה יותר מהר, יותר איטי, אפשר לחזור. המוק הוא גם מלווה לדוגמה באוצר מילים, בגלוסרי. אז אין ספק שזו הוראה יותר אפקטיבית. אז why מוק? אני לא חושב שיש הרבה מה לדבר. אני אחזור לעדי בשאלה שלה, כי השאלה אם כך שנשאלת זה why teach, או מה התפקיד של המורה מורה. ואין ספק שאני שמעתי את זה גם ממך, גם מהתלמידה וגם מהמורה, שללא המורה הדבר הזה הוא לא ייכשל, אבל יעילות ההוראה, הדינמיקה של המורה, ההתלהבות של המורה, היכולת לדבר לכיתה, להגיב לשאלות, לחשוב יחד, זה דבר שהוא חשוב ביותר. ולכן לעניות דעתי, החשיבות של כל התהליך הזה יהיה השילוב. מצד אחד, המוקים הם חייבים להיות איכותיים. איכותי זה במידה מסוימת, כן, זה תלוי גם במורה, אבל בעיקר, כל המערכת מאחורי זה שעמד כאן, and discuss things in English, אז בסדר, אוקיי, אבל בעיקרון, בלי הצוות של, במקרה שלנו, אני זכיתי טאו אונליין, אבל יחד עם זאת, המערכות, הטקסטים, הטכנולוגיה והמורים, הדבר הזה הוא יהיה בוודאי הצלחה חשוב ביותר. ולכן כל מה שנאמר זה תודה. קצת חרדתי, אני מתנצל. תודה רבה לפרופסור גרשוני.